שלום, שמי אלכס מחברת אלומה. אנחנו מתמחים באישור פח הרכב בשיטת PDR. אני רוצה לספר לכם קצת על השיטה שלנו ועל מה אנחנו עושים. שיטת PDR זה פחחות יבשה אם תרצו. זה אישור פיזי של פח. אנחנו לא עושים שפכטל ולא עושים צבע לרכב. אנחנו פיזית מאשרים את הפח, מחזירים אותו לכאנו. אוקיי? השיטה מתאימה לשקעים ולנזקים שיש על פח הרכב שלא נפגע בהם צבע. הכוונה שאין שריטה ואין פיצוץ של צבע. כמו למשל שקעים של ברד. אתם רואים כאן רכב שנפגע מברד, יש עליו מלא שקעים במכסה מנוע, בגג הרכב ובשאר חלקי הפח שאנחנו הולכים לתקן בשיטת PDR. כמובן, אחרי תיקון שלנו אין ירידת ערך לרכב, כי הצבע נשאר מקורי, וזה היתרון המהותי של השיטה. אני אספר לכם קצת על שיטת PDR. בגדול יש שתי גישות לשיטת PDR. גישה אחת זה עם כלים כאלה, שפשוט נכנסים פיזית מתחת לשקע, ופיזית מרימים את השקע למעלה. במקומות שאין בהם גישה, כמו מסגרות וכל מיני מקומות על פח הרכב שאין בהם גישה מבפנים, התיקון נעשה מבחוץ בעזרת פטריות שמדביקים על שקע עם דבק מיוחד ופשוט מושכים את השקע למעלה. שימו לב, כל בעלי הרכבים שנפגעו מברד, שהיה ב-25 באוקטובר באזור השרון, ניתן לתקן את השקעים שיש לכם על הרכב בתיקון יבש, אצלנו במוסך, על חשבון ביטוח מקיף, בהשתתפות עצמית מופחתת או ביטול השתתפות עצמית, תלוי בהסדר עם חברת ביטוח שלכם. לפרטים תיצרו קשר, אשמח לעזור לכם.